בשיעור שמשרד הפנים מציע 1.4%. אני חושב שזה תעודת כבוד לכל מי שעושה במלאכה, מראש העיר, הנהלת העיר, מנהלי האגפים, אנשי ההכנסות, אנשי הכספים, כולם. וכמו שאתם שמעתם, ההתלבטות בקואליציה הייתה לא התלבטות קלה, ושמעתם גם את הקולות, אבל אני רוצה להגיד לכם, אדם שמשתכר 10,000 שקל, שיוציא בבקשה 10,000 שקל, ואם הורידו לו את ההכנסות ל-7,000 שקל בחודש, אז זה מה שהוא יכול יאיר להוציא ל-7,000 שקל, ואם מחר יגידו לנו שהתקציב יורד בין 100 מיליון, אז אני אגיד לך, אתה תשתמש בפחות 100 מיליון. זה מה יש. אין לנו שום זכות מוסרית לשים יד בכיס של הציבור, בטח לא של השכבות החלשות. אני מציע, יש 31, נכון, אני לא טועה, 31 מיליון שקל הנחות שאנחנו נותנים לשנה. 31 מיליון שקל הנחות שאנחנו נותנים לציבור החלש. אני חושב שהגיע הזמן את הפרה הקדושה הזו לשים על השולחן ולעשות רוויזיה גם בהקשר הזה, ולעשות ל-31 מיליון שקל לכל האנשים שנהנים מההנחות האלה, לעשות איזושהי בדיקה, כי יש לא מעט כסף שניתן לעשירי העיר תחת המסווה של ההנחות. למה הכוונה? היום אנחנו לא עושים מבחני הכנסה, למשל. גמלאי, הוא יכול להיות מולטי-מיליונר. להם אנחנו עושים. לא נכון. להם כן עושים, אז אני טועה. אבל את אותה דוגמה אחת נכה, אני טועה. אתה לא מאמין, תשאל את אמא. אז אני אומר, לכל אלה שאין להם צורך, אין להם שום צורך בהנחה הזו, לא צורך כלכלי אני מתכוון, הגיע הזמן לבדוק גם את העניין הזה, וכמו שאני מציע את הנושא הזה, לעשות מבחן הכנסה השנייה. אורן, אתה בא להכיר את השכונות. בוא נדבר, בלי סיסמאות. אתה להכיר שכונות. אז מה אתה רוצה, להכיר את השכונות? בוא תגיד, אני בא להכיר את השכונות. זה קשור עכשיו לשכונות, למי שישמור. למי להכיר, אורן? תגיד, אני רוצה להכיר בשכונות, תגיד. מה שאתה לא מבין, אני אסביר לך אחר כך, כי לא נעים להגיד את זה עכשיו. אז באמת, אני אומר לך לעשות מבחן הכנסה, ולכל מי שהוא לא באוכלוסייה החלשה באמת, שווה לבדוק את זה. וכמו שהצעתי את ההצעה הזו, אני בטוח שיש הרבה מקום לעשות התקהלות גם בהרבה מקומות אחרים. לא שמעתי מה אמרת? הבעיה בחוק יתיר דבר כזה. למה לא? החוק לא יתיר, יש יתיר תקנות. גם יתיר. יתיר גם יתיר. זה עניין של החלטה. לא, הנחות קבועות. אז אני אומר לך שלא, תעשה מבחן הכנסה. תקבל החלטה. רגע, מי מחליט בדבר כזה? יש יועצת משפטית, אני הצעתי הצעה. השינויים שאפשר לעשות זה בשטח, תבוא משפיע על זה. זה הגבלת השטח. אורן. אז בבקשה, אם אתה חושב שלא חוקי, שבאתי אז להתייחס לזה בבקשה. וכמו שהצעתי את הרעיון הזה, יש הרבה מקומות אחרים, יאיר ושמעון וכל מי שאמירה, שאפשר להתייעל. שיבוא לשולחן, מראש. אין דוגמה. מה זה אפשר? אין דוגמה. ושם אפשר להתייעל ולעשות את זה, וכמו שיש הרבה מאוד שומנים שאפשר לטפל בהם. זה אורן כהן, הנציג היחיד של הליכוד. ובהחלט יש מקום לעשות איזושהי התייעלות כללית, אבל בשורה התחתונה אני חושב, ואני חוזר למה שהתחלתי, אנחנו היום אנשי בשורה לתושבי העיר. זה אמירה ציבורית ראשונה ממעלה, שבה אנחנו אומרים, אנחנו לא ניגע בציבור, ואני יכול להגיד לכם יותר מזה. כאשר אנחנו מעלים את האחוז המעבר ל-1.4, זה כבר לא משנה לכמה. כי אם תעלו ל5 או 4 או 3 או 2, בין כה וכה הציבור לא ממש מסתובב עם כלכלנים לידם, הוא לא יודע באמת את המספרים. בעצם זה שאתה מעלה, העלאה היא העלאה, וזה המיעוט של השלטון. והיום אנחנו לא שייכים לשם, ואנחנו יכולים להיות גאים. עכשיו אני כבר מבולבל. אז אני מבולבל, אבל אנחנו מעלים את יש שם הערכה בחור. 1.4, אני חושב. האמנם העירייה מוציאה רק כספים שצריך, או שהיא יודעת שיש לה יד חופשית לקבל כמה שהיא רוצה. כן. אני רוצה עליו גם בצורות גמלאים. לא, את לא יודעת.
אין גמלאים עשירים? יש רשויות אין גמלאים עשירים? בעלי עסקים, בעלי חנויות? רגע, זה אתה צריך לקחת לו? לא. מה פתאום? יש טירות בפתח, הם מדברים כאילו הכל יותר שזה אני אומר לך שאני אשגיח על ועדת הנחות שייתנו את כל ה-31 מיליון. אתי בבקשה, חוץ ממקורבים. מה? חוץ ממקורבים. לפי החוק כנראה שלא. אי אפשר לדעת. טוב, אתי, אז זה בדיוק כתב. הוא בתוספת שהוא ראיתי. שגיא,